אז בואו נחזור עוד פעם לבחורה. זה מעניין, כי לא חשבתי בכלל שיש עוד אופציות. תקשיב, אתה רואה את העת הזה? כן. אפשר להסתכל עליו בכמה זוויות. אין סוף. בפורמלי אין סוף, כי כל נקודה זה... אתה יכול לחלק את המעגל, אין סוף חלקים. נכון. עכשיו, אתה... עכשיו, העת הזה ברדיוס שלו, כאילו בהיקף שלו כתוב, כמה אכפת לי מה היא חושבת עליי. עכשיו, אפשר, זה מינוס אין סוף עד פלוס אין סוף, בסדר? עכשיו, אתה נופל בינגו למקום מסוים. כל פעם אותו מקום. נגיד אותו מקום. אבל אם היית רואה את כל האופציות פרוסות בפניך, וואלה, אני יכול להתעלם מהם, אני יכול לשנוא אותה, אני יכול לאהוב אותה, אני יכול לרצות אותה, אני יכול לרצות אותה, יש כל האופציות, אתה כאילו במוח שלך, אתה באמת רואה את כל האופציות לפניך, אתה רואה כאילו שכל האופציות טובות וכל האופציות רעות, אתה באמת רואה את זה. אתה כאילו מבין איזה דברים גרועים יוצאים לך מזה שאתה מתעלם מנה, ואיזה דברים טובים יוצאים לך מזה שאתה מתעלם מנה. אתה רואה את כל האופציות, אז אתה אומר, אוקיי, אז עכשיו הכל שווה, ואז מתבצעת בחירה. שים לב, לא אמרתי ואז אתה בוחר, אמרתי ואז מתבצעת בחירה. או אז מתבצע משהו שאתה חווה אותו כבחירה. כי זה בעצם לשאול איך בחרת, אז אם באמת ראית שהכל שווה, אז לפי מה בחרת. לכן חסכתי את השלב הזה, אבל אמרתי, ראית שהכל שווה, ומשם קורה, כאילו, הצמצום הוא קורה אחרי האחד, לא במקום האחד. זאת אומרת, קודם כל ראית שזה אחד של הבדל, ואז קרה האירוע של הדבר ולא ההפך שלו. אתה מבין אותי? לא. לא, היית מורכז. הסברתי דברים פשוטים, אבל. כן, היית מורכז. אבל מה אתה חושב שהסברתי? או במה היית מרוכז? היה איזה משפט שאמרת שהתחלתי לחשוב עליו. אני דילגתי על החלק של איך אתה מחליט בסוף, אז אם אני באמת אראה שיש לי את כל אופציות, איך אני אדע מה להחליט? דילגתי על זה, כי זו השאלה שלך. למה לא? למה לא מדלג על זה? מה בא להחליט? יש לך תפריל גדול, תבחר משהו. אבל אם אתה באמת חושב שהכל טוב באותו מידה, אז איך תבחר? אתה לא חייב לחשוב שהכל טוב באותו מידה, אתה רואה... אבל אם אתה לא חושב שהכל טוב באותו מידה, אז איך תחווה שיש לך בחירה? כמו בתפריט, שאתה אומר, טוב, זה נראה לי הכי טוב, אבל אני רואה שיש לי עוד דברים. הייתי יכול גם להזמין סתם בשביל הניסיון את המנה הזאת. אז למה בסוף הזמנת משהו מסוים? כי חשבת ש... כי יש לך תקציב מוגבל, ואתה רעב, אז אתה רוצה לו לקחת בדיוק סיכון וסיכוי. כן. האם יכולת להרשות לעצמך לבדוק מנות אחרות? כן. לפעמים אני הולך, אני אומר, טוב, זה... אז במה זה תלוי? אז למה בסוף בחרת את המנה הזאת? יכול להיות, זה יכול להיות כל מיני סיבות, יכול להיות שאני אומר, טוב, אני רוצה מנה שהיא פחות יקרה, כי פחות אכפת לי הטעם עכשיו. יכול להיות שאני אומר, זאת הרגולה... אז בסוף רגע, אתה יכולת לבחור אחרת? מנקודת מבט מסוימת, לא. כאילו, מנקודת מבט מסוימת זה כבר דון, זה כבר הוחלט מראש. לא, הוחלט, כי אם אתה מראש חייב, אם אתה כרגע יותר רעב ופחות זה ויותר זה ויותר, אז מחויב שתזמין מנה ספציפית. כן, זה כל בחירה שלי מחויב שתעשה את הבחירה הזאת. ויש רק מקום אחד שבו הבחירות לא מחויבות. איפה המקום הזה? המקום שבו? שהכל שווה? כן, אבל אז השאלה אני שואלת היא, רגע, אז אם הכל שווה, אז איך נבחר? איך מתבצעת הבחירה? אתה הבנת. אם הכל שווה, איך נבחר ואיך מתבצעת הבחירה? אפשר באופן אקראי. אתה מביא לי ככה, מה תבחר? רגע, לפני כן, אל תעבור לשם, קודם כל תסתכל. גם בזה סיבה, אל תחשוב שזה אקראי. תסתכל. האם אתה הבנת שרק במקום של אחד יש לך בחירה באמת? אני לא... מה ההבדל בין להזמין מנה במסעדה? לבין להתייחס לבחורה, לפחד מה היא חושבת עליך, זה אותו דבר בתכלס. למה? כי בשניהם יש לך אילוצים למה אתה עושה את זה ולא משהו אחר. אתה יכול להגיד, כן, אני מבין שאני לא חייב להתייחס אליה מה היא חושבת, אבל אני רוצה להתייחס כי ככה וככה. אוקיי. בשניהם אין לך בחירה. בשניהם אתה... כן. בשניהם אין לך בחירה, בשניהם אתה חייב... אני מבין. היית חייב לבחור את המנה הזאת, כי היה לך רצונות כאלה וכאלה שדחפו אותך. מה אתה מבין? ש... כל בחירה שאני אעשה, בעצם, אחרי שעשיתי אותה, אפשר לנתח את זה ולהגיד, הייתי חייב לעשות אותה, כי אלה הרצונות שהיו לי, והם גרמו לי לבחור רק את הבחירה הזאת. ואז לא יכולת לעשות משהו אחר. ואז לא יכולת לעשות משהו אחר. אז אתה אף פעם לא בוחר. נכון. אז למה נראה לך שאתה בוחר מה לאכול ואתה לא בוחר איך להתייחס לבחורה? תגיד, כי פה אני כמעט לא רואה את האופציה של להתעלם ממנה. נכון. אבל מה האמת? שאתה כן רואה את האופציה, קצת.
אלא מה, אתה פשוט לא רוצה את האופציה הזאת. נכון. אבל זה שונה מאוד במסעדה. לא שונה. ובכל זאת אתה אומר, פה אני חייב להתייחס אליה, פה אני לא חייב לאכול את המנה הזאת. כי במסעדה, אני אגיד לך מה נראה לי, שבמסעדה אתה אומר, טוב, המנה הזאת היא הדירוג שלה מ-1 עד 10 או 9, המנה הזאת היא 8, המנה הזאת היא... אבל אתה חייב לבחור בסוף. כן, אבל המנות הן די שוות. אני רוצה לעשות לך את המניפולציה ההפוכה. היי, אבל המנות הן די שוות. אני אתן לך את המניפולציה ההפוכה, אני כבר אתן לך, אני כבר אתן לך את המניפולציה ההפוכה. אבל אם יש לך אופציה לבחור את המנה של השבע? לא. אז גמרנו. זה גרוע בדיוק כמו להתעלם מהבחורה. תגיד לה, אבל אני לא מרגיש את זה, אבל אם תבדוק, תראה זאת עוד דבר. אז למה אני לא מרגיש את זה בעצם? איך אני הופך את החוויה של הבחורה לחוויה של המסעדה? לא, מה שבאתי בעצם להגיד לך, שגם אם תהפוך את החוויה של הבחורה לחוויה של המסעדה, זה לא מספיק טוב. אה, זה מספיק טוב, אם החוויה שלי משתנה, שאני מרגיש שיש לי בחירה, אבל עדיין אני נבחר באותו אופציה כל הזמן. כי אין לך באמת בחירה, כי בכל מקרה אתה לא באמת בוחר. הרעיון הוא שככל שאתה מתקרב יותר למקום שבו הדברים נראים לך שווים, ככה אתה חווה יותר בחירה. אתה מנה את ההגדרה? לא. שמעת מה אמרתי מה? ככל שאתה מתקרב יותר למקום שדברים שווים, אתה חווה שיש לך יותר בחירה. לא, שדברים נראים לך שווים, ככה אתה חווה שיש לך יותר בחירה. מה? ככל שנראה לך שכל האופציות טובות סלש גרועות באותו מידה, כל האופציות, לא רק אופציות מסוימות, ככה אתה חווה יותר שבחרת מה, את מה שרצית. למה? תבדוק קודם כל. ככה שום דבר לא נכפה עליך. הבנתי. באמת? הבנתי. מה הבנת? תסביר. שכמו שבמסעדה, אם המנה הכי גבוהה היא 9, אז מחויב שאני תמיד אבחר אותה. אבל אם הכל היה שווה, אז הייתי חווה שיש לי בחירה חופשית. כי הייתי מגיע ממקום שטוב, ככה הכל שווה לי. אבל אז כל הזמן היית מסתבך מחדש, מה לבחור? כי אם זה באמת שווה, אז בוא נתן לך דוגמה. נגיד שהיה לך מסעדה שכל המנות טעימות לך באותו מידה, איך היית יודע מה להזמין? היית עושה רוטציה, יום זה, יום זה, יום זה, אז עדיין לא שווה. כי אתה אומר, טוב, ההוא אני רוצה יותר, כי כבר אכלתי, כי לא אכלתי ממנו כמו שבוע. כן. הן לא באמת שוות. אבל אם היית מגיע למצב שהן שוות בדיוק באותו מידה, זאת אומרת, איך אני אדע מה להחליט? לא, אם שוות בדיוק באותו מידה, זה הופך להיות אחד. אז איך אתה יודע מה להחליט? אם זאת האופציה היחידה, זה כמו תפריט עם מנה אחת. אבל איך אתה יודע מה לבחור בסוף? את המנה הזאת, מנה אחת. איזה מהם? זה כמו שכתוב לך ככה, תראה, כתוב לך, אתה הולך לירקן, יש לך ארגז תפוחים. אבל זה לא אותו דבר, למה זה לא אותו דבר? כי בתפוחים תפוחים, כשאתה לוקח אחד, אתה יודע שאם תיקח את השני, אתה תקבל בדיוק את אותו תועלת. כן, בדיוק. אבל פה זה מנות שונות, אבל פה זה מנות שונות. לא, אמרת שהם שווים. אמרת שאני רואה אותם כשווים לגמרי. הכוונה שיש להם יתרונות וחסרונות בכמות שווה, לא אותם יתרונות וחסרונות אבל. אז הם לא שווים. כי בתפוחים זה אותם יתרונות וחסרונות. עוד פעם, בתפוחים, אותו יתרונות וחסרונות שיש פה, יש פה, זה לא משנה. אם אתה מגיע למצב שזה אותם יתרונות. אפילו בתפוחים, איך אתה מחליט מה לבחור בסוף? פשוט לוקח תפוח. לפי מה? שום דבר. התפוח הראשון שלא מגיע אליו. הקרוב ביותר. יש לו יתרון יחסי על החיים. כן. ומה יקרה אם תגיע למצב שאתה צריך להפעיל מעמד שווה בשביל כל אחד מהתפוחים? איך תחליט? אז תגיד, התפוח שאני מסתכל עליו שמול הפנים שלי, זה ברור של הכי פחות מאמץ. אתה חשבת על הדברים האלה? לא. למה בחרת את התפוח הזה באמת? זאת הסיבה. אני לא חושב על זה כי זה לא נראה לי מועיל בצורה כלשהי. אולי תבין איך לפי מה אתה בוחר ולפי מה אתה מקבל החלטות. להבין איך המוח שלך עובד, לפי מה הוא מחליט את ההחלטה. אוקיי, עכשיו בוא נחזור לסיפור המסעדה והבחורה. עכשיו, מה זה בעצם אומר? שגם שבאופן יחסי, אם אתה תחשוב שזה אפשרי להתעלם מהבחורה, אז אתה כאילו תחווה יותר בחירה, אוקיי? אבל אם אתה רוצה לעבור בחירה אמיתית, אתה צריך להגיע למקום של אחד לגמרי. אחד לגמרי? בפגישה הקודמת, למשל. חוזר במקום מה שאמרתי. לא בגלל מה שאמרת. בחוויה שלי, היה לי חוויה של
לא אכפת לי. כאילו הרגשתי בנוח לידי אנשים. זה הכוונה שזה שווה לגמרי. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהייתי בחוויה של לא משנה, בגלל שהייתי בחוויה של לא משנה אם אני חבר רע, אז בעצם לא ראיתי הבדל כל כך, כאילו ההבדל בין האופציות הצטמצם. זה אותו דבר, יש לך יותר בחירה. כי באמת חוויתי הרבה יותר בחירה. ככל שהאופציות נראות לך שמביאות לך את אותו כמות תועלת ואת אותו כמות נזק, ככה אתה חווה יותר שאתה בוחר ביניהם. אוקיי. הבחירה המוחלטת מתבצעת במקום שבו אתה באמת רואה בלב שלם שאין הבדל בין דבר לדבר, אבל אז השאלה איך תתבצע הבחירה. כי אם הם באמת שווים, איך תבחר? אז שאני לא אבחר. אם לא תבחר אותו טוב, בעיה. למה? אתה רוצה לבחור במשהו? לא, אבל אם הכל שווה לי, אז אני לא אבחר. יפה, כי אם הכל שווה, בשביל מה לבחור? לכן אמרתי, לכן אמרתי, הבחירה מתבצעת, לא אמרתי את הבוחר. הבנת? כן. מה הבנת? שזה כאילו קורה מעצמו, כמו עלה ברוח. עלה ברוח זה קורה מעצמו? לא. מה קורה עלה ברוח? מהרוח. מהרוח. זה לא מעצמו. אז כמו מה זה? מעצמו? אין איזה דבר, אתה אומר, אני בוחר כמו... מה שאתה בוחר? הכל קורה מעצמו, כמו זה שאתה קיים. כמו לא ברוח, כי גם הרוח קורה מעצמו. מים רותחים, בגלל שיש בועה אקראית ומים רותחים. אבל זה לא אמת, זה לא אקראי, יש שם תהליך סיבתי. שמקפיץ את הבועה, זה לא באמת אקראי. בריאת העולם זה תהליך אקראי. סוג של... זה כאילו מעצמו. מה זה מעצמו הזה? טוב, בכל מקרה השאלה עכשיו לא איך אתה בוחר. עכשיו בוא נחזור פה חזרה לסיפור, אה? מה אני חווה שאני מרגיש ש... בסיפור הבחורה. איך אפשר לגרום לך להגיע למצב שאתה בוחר מה לשלוט במינון? זוכר מה שאלת בהתחלה? כן. מה שאלת, תחזור? איך אני... אמרתי דבר כזה, אני רוצה להגיע למצב שאני שולט במינון של מה... של כמה אכפת לי מה אנשים חושבים עליי. מה הפתרון? לראות, הפתרון הוא להגיע למקום של לראות את האופציות, כל האופציות שיש לי ולהגיע למצב שאני חושב שהן שוות. אוקיי, אבל תסביר את זה. לראות את כל האופציות שיש לי, להגיע למצב... שלפני שאתה מרגיש אכפת לי מה היא חושבת עליי, תרגיש את המקום שלה לא משנה מה היא חושבת עליי. עד כדי כך שאפילו אתה תרגיש, זה לא משנה אם זה משנה או לא משנה מה היא חושבת עליי. גם זה לא משנה. אוקיי, אז איך אני מרגיש שזה לא משנה? איך אני מרגיש שזה לא משנה מה היא חושבת עליי? יפה. אז מה עושים? לוקחים את המחויב שלך כרגע שהוא משנה מה היא חושבת עליי בעוצמה 80. ושואלים למה זה משנה. שואלים אולי זה לא משנה. אולי זה יותר משנה. שואלים למה זה משנה, ואז המטרה שלנו להגיע לכל הזוויות. גם לזווית של זה יותר משנה, וגם לזווית של זה פחות משנה. נגיד, למה זה משנה? אני אתן לך את הקצוות, נגיד דוגמה. למה זה משנה מה היא חושבת עליי? מה זאת אומרת? היא אלוהים. היא מחויב המציאות. אין עוד מלבדה. ואין דבר בעולם חשוב יותר מה שהיא חושבת עליי. וזהו, כאילו אין אפילו שאלה למה, כאילו מה, וכי אפשר שאני לא יהיה אכפת לי מה היא חושבת עליי, הרי מה היא חושבת עליי זה המחשבה הכי חשובה בעולם. אין מחשבה יותר חשובה מהדבר הזה. זה בעצם מצב שבו אתה לוקח צורה, הופך אותה למהות, אז בעצם אתה לוקח את הצורה של מה היא חושבת עליי, הופך את זה למהות, אומר זה המהות של המציאות, זה מחויב המציאות, זה אין סוף, אתה בעצם לוקח את התכונות של המחויב המביא של הצורה. את אומרת, הצורה היא 100% מחויבת, אוקיי? ויש את הצד ההפוך. יש את הצד ההפוך, שבו אתה אומר, מה זה אכפת לי מה היא חושבת עליי? זה רק צורה. כאילו, שאתה לוקח את הצורה, מרוקן אותה מכל המהות שלה, עד כדי כך שהיא מתה. זאת אומרת, זה רק צורה, מה אכפת לי מה היא חושבת עליי? כאילו, מה היא חושבת עליי? זה משנה מה היא חושבת עליי בכלל, מי זה מעניין? אוקיי.
איך מגיעים להבנה הזאת? רגע, רגע, אני רק נתן לך את התהליך, נתן לך את הקצוות. אחד, אתה לוקח את הצורה ומתייחס את זה כמהות, שתיים, אתה לוקח את הצורה, מעיף מי זה את המהות. כאילו, הוא אומר, זו, זה רק צורה, אתה רואה את זה כצורה נטו או כמהות נטו? האם אתה רואה את הצורה כמהות, או את הצורה כצורה ולא כמהות? האם אתה רואה את הבן בחורה חושבת עליי כמהות או כצורה? אם אתה רואה כמהות, כמחויה, לא אכפת לך, אם אתה רואה כצורה, לא אכפת לך. תסביר. אם אני חושב שזה מחויה, מה היא חושבת עליי? אני רואה את זה אני רואה את זה כדבר מחויב, אז אכפת לי, אם אני רואה את זה כדבר אפשרי, כלומר זה לא כזה קריטי, אז לא אכפת לי. כן, אבל אתה הסברת במילים שונות מה שאני הסברתי ולא סתם. אני הסברתי פה שכל הרי, אני הסברתי במה זה תלוי אם אתה רואה שאכפת לך או לא. זה תלוי אם אני חושב שזה מהות הצורה. יפה, אם באופן כללי אתה לוקח צורות, ואתה מתייחס אליהם כאל מהויות, זה מגדיל את הסיכוי שיהיה אכפת לך מה היא חושבת. אבל גם אם אני לוקח צורה, ונניח אני אוריד את הצורה ואני אסתכל רק על המהות, עדיין אני אהיה מושפע. עוד פעם. אם למשל זאת הצורה, כן. ואתה אומר, אתה בגלל שאתה מסתכל על הצורה ולא על המהות, אכפת לך. אם תסתכל על הצורה ולא על המהות, לא אכפת לך. אם תגיד זה רק צורה, אז מה אכפת לך מה היא חושבת? אוקיי. אני לא כל כך מתחבר לצורה. אכפת לך מהכוס הזאת אומרת עליך? לא. מה בחורה שונה מהכוס הזאת? במה היא שונה? בזה שזה משמיע צלילים וזה לא משמיע צלילים? בצורה שלה? שזה צורה כזו וזה צורה, מה זה שונה? מה היא שונה? עכשיו, מה אתה שונה מחתמי הנייר הזה? אני אגיד לך מה שונה. כן, עכשיו תגיד לי מה נראה לך שזה שונה. מה זה שונה באמת? מה אתה שונה מקליפת אגוז? שלי יש בינה מלאכותית. אבל את מי אתה מרמה עכשיו? יש לך בינה מלאכותית יותר מאשר לכוס הזאת? כן? תראה איזה כוס מתוחכמת, תראה אפשר לשים בדברים, יודעת לא להתפרק עד שנמאס לה, מה אני מתפרקת? מה אתה שונה מהכוס הזאת? תסביר לי אותה, שמה? שלך? זה מה שהכוס הזאת יודעת לעשות, אתה לא יודע לעשות. זה מה שאתה יודע לעשות, היא לא יודעת לעשות, כן? יש דברים ששני לכם יודעים לעשות. אוקיי. יש דברים ששניכם לא יודעים לעשות, אבל מה אתה שונה מחתיכת כוס? מה אתה שונה מחתיכת נייר? עכשיו אם אתה תסתכל על זה בזווית כזה... כן, אבל מה זה נראה שונה? אז מה אם אתה נראה שונה? אז מה זה אומר שאתה נראה שונה? מה זה אומר בכלל? שאני דבר אחר. אני דבר אחר, אני שונה מכוס. אני שונה בצורה שלי מכוס, אני שונה ב... במשקל שלי מכוס, אני שונה בחומר שאני אשים ממנו מכוס. וזה הופך אותך ליותר מה? זה משהו שונה. יפה, אבל אם זה אומר שיש לך יותר משמעות, פחות משמעות. מה שונה הבחורה מהכוס הזאת? מה הבנת? אתה אומר, הבנתי, מה הבנת? שיש את העניין של השוני, אוקיי, יש שוני, אבל אתה שואל, אוקיי, אז מה אם יש שוני? מה... למה אתה אומר שהצורה הזאת יש לה יותר משמעות מהצורה הזאת? יפה. מה אתה אומר? אני רוצה לתת לך פרספקטיבה, שכשאתה תלך ברחוב אתה תראה מולך בן אדם, מבחינתך אתה תראה כמו עלי אף ברוח, כמו כאילו ממש, אתה זוכר? נגיד שהיה פעם מישהו שאמר, מה קורה נגיד אם היית גר לבד בעולם? אמרתי לך גם עכשיו אתה גר לבד בעולם. ואפשרי להגיע למצב כזה? כן. באמת? כן, מה שונה, אם עכשיו אני מכניס אותך ל... ראית סרטים, נגיד על ילדים או על אנשים שגדלו במקומות סגורים, ואז הם התחילו לפתח מערכות יחסים עם הישויות של סביבה, עם הצעצועים. ראיתי אחד שיש לך חבר שהוא קיר.
אפילו בסרטים מצוירים. שאתה כאילו, אם אתה נמצא אותם בדיוק פסלים... מישהי שבאמת יש לה קיר שהוא חבר שלה, שאוהבת אותו. אוקיי. ואני הכרתי פעם מישהו שראה, שהיה קיר שהוא בכלל חשב שזה בן אדם, זה יותר גרוע, היא לפחות אמרה, זה קיר, אתה קיר, זה הקיר, אני אוהבת אותו, אתה יותר גרוע, אתה אמרת, אבל הקיר הזה זז. זה נראית לך מחשבה עקומה או מחשבה ישרה? זכרו, זו מחשבה מטורפת, המחשבה, זכרו. להגיד לבן אדם שהוא קיר. לי זה נראה... אני יכול... יש מי שיגיד שזו המחשבה הכי מטורפת של שאני יכול לראות את זה. זו המחשבה הכי הגיונית. כי אני אומר, טוב, זה צורה, זה צורה. למה שלזה יש... כאילו, הם שונים אומנם בצורות שלהם. לשניהם יש דרישות ממך מסוימות. שניהם מגבילים אותך בצורה מסוימת. גם הקיר לא נותן לך לעשות הכל. הוא לא ייתן לך לעבור דרכו, יש לו כללים מאוד נוקשים, אתה לא תעבור פה. שניהם מצמצמים אותך, שניהם תופסים לך מקום, שניהם יש להם רצונות, שניהם משרתים אותך בצורה מסוימת. מה יקדים לקיר לבן אדם? אני חושב שזה מאוד תלוי בבן אדם. אנשים מאוד קשה להם להבין את זה, בגלל שזה בעיקר הופך אותם לכלי כלום. בתפיסה שלהם זה הופך מעלים אותם. מרגע, אז מה, אני סתם קיר? אבל מה עם כל ההישגים שלי? מה עם כל ההצלחות? מה עם כל הסיפור חיים? מה עם כל הברדק? מה עם כל המשמעויות? מה איתם? אני נותן משמעות לאנשים אחרים. אני אומר, טוב, זה נראה לי, זה יפה, זה מכוער, זה טיפש, זה חכם. כן. ואני משליך את זה... אבל מה שמחויב אצלך, שלאנשים יש יותר משמעות לדוממים. כן. כן. מה ההבדל בין קיר לבין אדם? קיר לא יכול לחשוב עליי שאני... אני אתן לך דוגמה, תעצור, אני אתן לך דוגמה. אם אתה רוצה להגיע למצב שלא אכפת לך מה חושבים עליך, ובעצם לומר, אתה רוצה להגיע למצב שאכפת לך מה הבחורה חושבת עליך, כמו שאכפת לך מה הפילים שנמצאים פה חושבים עליך, נכון? עכשיו, לשכנע אותך שהבחורה היא בדיוק כמו הפילים שנמצאים פה, זה יותר קשה קצת. כי בעצם צריך לשכנע אותך שאין הבדל בין יש להם. אבל בוא ננסה אחד יותר קל, במקום לשכנע אותך שאכפת לך מה הבחורה... לא, אז תראה, במקום לשכנע אותך, תראה. יש ככה, יש מה הבחורה חושבת עליך, יש מה חי חושב עליך, מה כלב חושב עליך, יש מה צומח חושב עליך, מה דומם חושב עליך ומה כלום חושב עליך. עכשיו, מה הכי פחות אכפת לך מה חושב עליך? דומם, כלום. אבל עכשיו אני צריך לעשות השוואה אצלך במוח בין בחורה לכלום, בין בן אדם לכלום. שזה הכי קשה. הכי קשה לך כרגע. הכי קשה לי כרגע. לא, הכי... בוא ניקח את הכי קל לי כרגע. לא, רגע. חתול, אוקיי, בוא נלך נגיד חתול. אכפת לך מה חתול חושב עליך? אז מה אכפת לך מה החורה חושבת עליך? שניהם זזים, שניהם זה, שניהם זה. מה, כי אתה מבין את השפה שלה? אני אלך לך יותר מזה. אפילו השכנה שלה לא אכפת לך, נכון? אפילו סתם בן אדם אחר לא אכפת לך. כן, נגיד זה יושבת לידה שהיא יותר מלאה ממשל אוכל. אתה שמע לדעת התשובה, כי אותה אתה רוצה, אותה אתה לא רוצה. אבל למה מלכתחילה אותה אתה רוצה? זה צורה וזה צורה. אני כאילו מנסה לתת לך את הזווית שתראה שזה רק צורות. יש צורה של בחורה כזאת, יש צורה של בחורה כזאת, יש צורה של חיה, יש צורה של בן אדם, אבל זה צורות. זה צורות, זה צורות. זה צורות, זה לא שונה קיר מבן אדם, מפלצת, זה לא שונה. מפרספקטיבה מסוימת. אני כאילו רוצה ליצור אצלך השתוות בין הצורות, שאתה כאילו תראה שאתה תצליח לקלוט איפה אתה בוחר להאמין שבן אדם יש לו יותר משמעות מלדומם. אתה יוצר הפרדה במוח בין בן אדם לדומם. אתה באמת חווה, כשאתה מדבר עם בן אדם, אתה באמת חווה שאתה כאילו בוחר, אתה כאילו מצד האמת אתה מדבר עם קיר, ואתה רק בוחר להגיד, לא, זה לא מבין אותי, זה מבין אותי. אתה כאילו חווה את זה? אתה מבין מה אני מתכוון? לא, אנחנו לא יודעים. ברור שאני חווה את זה. דרך אגב, אצל ילדים קטנים, הוא מבחינתו הדומם מדבר, אך מבין אותו, אלא אומרים לו, לא, הוא לא מבין אותך, הוא קיר. הוא כן מבין אותך, הוא בן אדם, הוא לא קיר, תסביר לו, הוא מבין. לא, הוא לא מבין, הוא כן מבין, הוא מבין. ואם לא יורים לך את זה, הוא אומר לך, מה אתה רוצה? דבר עם הקיר, דבר איתו שיזוז. והקיר לא מוכן להקשיב לי, אני שונא אותו, אני אשבור אותו עכשיו. תראה, הקיר הזה מאוד עקשן. אם אתה לא מוכן, הוא לא מוכן, הוא... הוא לא מבקש לך הרבה בקשות, אבל הוא רוצה שתשאיר אותו להיות פה. אם אתה לא מוכן, אז תשבור אותו, תרביץ לו, עד שהוא ירוף. מה זה שונה? מה זה שונה?
לא, זה קיר, לא, זה בן אדם. כי קיר לא מגיב ל... כשאתה מדבר... לא מגיב. כשאתה מדבר. הוא מגיב בהתעלמות. כשאתה מדבר... הוא מגיב. הוא מתעלם לך. בסדר, מתעלם. למי אתה מדבר? למי שלא מתעלם. אם הבן אדם שיש לו שום צמח, אתה גם לא מדבר אליו. אם אתה נגיד אומר לקיר, קיר בו. אומר לך, אין לי כוח, תרים אותי. ואז אתה הולך, לוקח אותו, מביא אותו, אומר לך, אין מה, אני נשאר. אתה מדבר למי שמגיב לדיבור שלך. מי שלא מגיב לדיבור שלך, אתה לא מדבר. למי שאתה חושב שיגיב לדיבור שלך. למי שאתה חושב שהדיבור שלך יביא לך תועלת, להשיג את המטרה שלך. זאת אומרת, אני אתאמץ להשמיע צלילים, בוא נראה איזה צורה אני חושב שתקלוט את הצלילים שלי ותפעל בהתאם למה שרציתי, שהמציאות תהיה בסוף כרצוני. כן, אמת. בוא נחזור אתה רואה לך בן אדם, מה אתה בעצם רואה? אם אתה תיכנס לחשיבה הזאת, אתה תחווה חוויות הכי חדשות שיש לך. כאילו זה חוויות הכי קטלניות, לא אגיד הכי קטלניות, אבל זה חוויות חדשות לגמרי. ואתה באמת תצליח לתפוס ככה את המציאות, אתה פשוט עובר חוויה. אוקיי. אני רואה, כשאני רואה בן אדם, אני רואה... צורה שהיא פחות או יותר דומה לי, עם... מה זה פחות או יותר דומה לי? שבעיניי נראה לי שהיא דומה לי. מה יש לך? אולי הכל שיותר דומה לך, רק לך נראה שזה יותר דומה לך. בתפיסה שלך, לפי קווי הדמיון שאתה שם, אני כבר נתתי את התשובה, לפי קווי הדמיון שאתה בוחר לדמות. אם אתה מספיק להתאמץ, אתה תראה שהכל הזאת יותר דומה לך מבן אדם. תחפש. תפעיל את היצירתיות שלך. יש משהו שאתה שונה מכולם, שאתה חושב שאתה ייחודי בו? כן. מה הדוגמה? כלל המשתנים ביחד. אה? הצורה שלי היא יחידה בעולם. האם יש משהו שאתה חושב שאתה שונה מרוב בני אדם? משהו, תכונה ספציפית, תכונות ספציפיות? לא, רק השילוב של כולם... אין לך שום איזו תכונה ספציפית ייחודית? אה, בטוח יש אנשים שיש להם תכונה כזאת. כל תכונה שנבחר יש מישהו שיש לו תכונה כזאת. אוקיי, אז במה אתה שונה מקוס, נגיד? שלמשל אני יכול לזוז. קוס לא יכולה לזוז? רק מזיזים אותה. מה אני שאלתי? אני יכולה לזוז. מה התשובה? כן. היא יכולה לזוז? כן. איך אתה יודע? אני רואה שהיא זזה לפעמים, כל אני מזיז אותה לפעמים. אוקיי, היא יכולה לזוז בכוחות עצמה? לא. איך אתה יודע? כי אני רואה שהיא לא זזה. לא הבנתי. מה שאלתי? היא יכולה לזוז בכוחות עצמה. מה התשובה? שלפי מה שאני יודע היום, לא. למה לא? כי... אני לא מבין כאילו מה למדת עד היום, אם אפילו משפטים פשוטים אתה לא יודע להרכיב. ואתה מביא טענה, אתה מביא הוכחה שזה לא קשור בכלל לטענה. האם הכוס יכולה לזוז בכוחות עצמה? תשובה לא, כי היא לא זזה. שאלתי האם היא יכולה לזוז, לא האם היא זזה בכוחות עצמה. תשובה לא, היא לא יכולה לזוז. היא יכולה לזוז? לא יכולה לזוז? אני מכוון לזה שאולי יש לה פוטנציאל לזוז והיא בחרה לא לזוז. מה יותר רגעני? מה יותר רגעני? שיש אותה יכולת או לא? לפי מה? כי לא זזה. יש לך יכולת לדבר בסינית? לא. יכולת יש לי, כן. אתה הפעם האחרונה שדיברת בסינית? פעם. אז איך הגעת לזה שאתה יכול לדבר בסינית? למה? לא, אם אני ארצה... יש אנשים שלא יכולו לדבר בשפה, דיברו. אז אתה מסיק מזה שאפשר. אתה, אבל אני יכול לדבר בסינית. רק אתה אומר, הם דומי, אני דומה להם, ואם הם השתנו, ואם יש כוס שפתאום נפלה, נגיד... בלי כלום, בלי שום כוח... יש בן אדם שפתאום למד או שמישהו לימד אותו, גם הוא אין לו את היכולת, גם הוא מישהו צריך ללמד אותו. גם בן אדם עושה דברים ויש משהו שדוחף אותו. יותר הגיוני לומר שלכולם יש את היכולת לעשות הכל.
כי יכול להיות פוטנציאל. אתה יכול להגיד חלק מבטאים את זה, חלק לא. מה אתה מגדיר יכולת? יכולת לא ממשת, נקראת יכולת. אבל יש ספקטרום של יכולות... שלמה אתה מגדיר יכולת? יכולת זה משהו שמתממש לפעמים, או יכולת זה משהו שלא חייב להתממש? לא חייב להתממש. אני יכול ללמוד סינית, ולא חייב שלא יגיע לי שלא ממש את זה. בוא לא נחזור עכשיו, בוא לא נעמיק יותר מדי עכשיו בקטע של הכוס יכולה לזוז או לא. אני מנסה, בדרך אגב, יכול להיות שבסוף הכוס זזה מעצמה, רק כשהיא אומרת, טוב טוב, אם אתה כל כך רוצה, בסדר, אז אני אזוז. דוגמה, כוס זוזי. זוזי, אומרת לא, רק אם אתה באמת רוצה. תראה שאתה רוצה. טוב, הנה, את רואה שאני רוצה? אוקיי, אני זזה. אולי זזה, אולי היא בחרה לזוז. ארטילאי? כן. מי אמר לך שאתה מוזיז את הכוס? אולי הכוס מוזיזה את היד שלך. אתה אומר לו, אני מוזיז את הכוס. אולי הכוס מוזיזה את היד שלי. תראה, יש פה שתי ישויות של זזות, נכון? אתה אומר, הישות הזאת מוזיזה את הישות הזאת. אולי הפוך, אולי הישות הזאת מוזיזה את הישות הזאת. עכשיו, אתה אומר, כן, אבל אם אני זוב את הכוס, היא תיפול. אבל אתה יכול להגיד לא, אם הכוס תחליט שאתה תעזוב אותה, אז היא תיפול. אם הכוס תרצה ליפול, היא תגרום לך להפסיק לתפוס אותה. דוגמה, הכוס לא רצתה ליפול, מה היא עשתה? היא גרמה לי, היא הפעילה את היד הזאת, תראה, הכוס הזאת לא רוצה ליפול. אז היא אומרת, אז היא ברגע שהיד הזאת אומרת לה, תקשיבי, אני כבר מחזיק אותך, אז היא אומרת, טוב, בבקשה תקרא ליד הזאת, יד תחזיקי אותי, אני אחזיק אותה. הכוס בכלל הפעיל את המערכת. אתה יכול להוכיח שלא? אתה אומר, לא, אבל אני רציתי להזיז אותה. ולמה אתה חושב שרצית? אולי הכוס גרמה לך לרצות. לא, אבל אני לא יודע שהיא רצתה. אם היא רצתה, איך היא אמרה לי? הנה, היא גרמה לך לרצות. אתה יכול להוכיח שלא, היא גרמה לך לרצות. אבל לא, אני רציתי מסיבה אחרת. איך אתה יודע מסיבה אחרת? אולי היא גרמה לך. מה שאני מנסה לומר, מה אני מנסה... אני מנתן לך פה רעיונות שיבואים שאתה עוד תתבונן בהם עוד פעם. אני רוצה להביא אותך למצב לחבר אותך למה שדיברנו לפני שהתחלנו לדבר על הקטע של שאתה לבד בעולם. אתה זוכר את מה שדיברת? שהזמן נעצר? לא, אמרת שאם היית לבד בעולם איך היית מרגיש. אוקיי. אתה זוכר? כן. מה אתה זוכר שאמרת? שאמר לי שאם הייתי לבד בעולם, אז כאילו... אז הייתי חווה יותר... לא זוכר. אתה אמרת שאתה חושב שאם היית לבד בעולם היית יותר רגוע. כן. יפה, ואז אמרתי לך שכבר כרגע אתה לבד בעולם. עכשיו, אבל אז אמרתי לך עוד דבר, שאם היית לבד בעולם, היית ממציא בני אדם. אם נגיד אם משמידים את כל אוכלוסיית המין האנושי, היית מתחיל לפתח מערכות יחסים רגשיות והכל עם חיות. אם לא היה חיות, עם צמחים, אם לא מצמחים, דוממים. ומה שאני בעצם מספר לך שכבר כרגע זה ככה. כבר כרגע זה ככה. אתה פה. יש לך הרבה ישויות, ואמרת, או, בוא ניקח את הישויות שדומות לי ונגיד שהן כמוני, וניתן להם משמעות מסוימות. אם נגיד את... האמת שגם עכשיו אני אפתח מערכות יחסים עם חפצים. עם הפלאפון שלי, יש לי רגשות כלפיו. מחשב שלי, גם לא יש לי רגשות כלפיך, לפעמים הוא כועס עליך, לא עובד. לפחות אני רואה את זה, אבל יש לי רגשות לחפצים. הוא צריך לאכול אותו דבר? נותן לו משמעות מסוימת. פלאפון גם צריך לאכול. מה הוא אוכל? חשמל. חשמל, נכון. גם הוא כל כמה שעות אוכל חשמל, והוא מתאמץ אותו דבר, זה לא שונה. עכשיו, תאר לעצמך שאתה תחשוב ככה, עכשיו אתה הולך ברחוב, אתן לך עוד סבית מעניינת, נגיד שהיית מבין שאתה בתוך חלום. אם אתה בתוך חלום, יש הבדל בין הדומם לצומח לחי למדבר? לא. כי אתה אומר, מה זה משנה? זה הכל צורות בדמיון שלי בכלל. זה צורה כזו וזה צורה כזו, וזה רק בדמיון שלי הצורות האלה קיימות. אז אתה הולך ברחוב, אתה רואה אנשים. אז אתה רואה, נגיד מישהו צועק עליך. אז אתה אומר, זה כמו רכב שמצפצף. כמו כלב שנובח. כמו טיפת מים שנופלת. כמו, לא יודע מה, סתם איזה משהו שמשמיע רעש. אתה יכול להגיד לא, מה פתאום, אבל זה לא סתם מישהו שמשמיע רעש, יש פה משמעות מאחורי סיפור, מאחורי סיבה. מה זה אומר לי? אתה יכול להגיד לא, זה סתם רעש. כמו שאתה יכול ללכת ברחוב לשמוע רעש, שזה תנועה של שני עצמים,
התורה היא זה דומם שזז, ומשמיע צלילים. ואם נניח נופל לך עץ, אתה לא מאשית עץ. אבל אם נופים, מי שבא נתקע לך, אז כאילו... כן, אבל אם היית רואה שמישהו דחף אותו אליך... אז זה כן. כן, אבל, מי דח... אבל אם הוא נתן לך אגרוף, ממה זה קרה? מישהו דחף אותו אליך, מי דחף אותו אליך? אגרוף? כן, לא, פעמים מישהו נפל אליך... זאת אומרת, הפילו אותו. אבל אם מישהו נתן לך אגרוף...